Israel Real Estate, your homepage for buying property in Israel. אלה שהאמנו בכפר יונה כבר בעבר, בנינו מאות יחידות דיור, גם קוטג'ים וגם בנייה רוויה, שנתיים האחרונות בעצם זכינו במכרז שם, ויהיו לנו 108 יחידות דיור בלבד, לצערי. ובשלושה בניינים של 9 קומות, כמו שליאת ציינה, זה הסגנון בנייה בשכונה הזאת של 7 עד 9 קומות. אנחנו יכולים לראות גם בהדמיה, בדיוק, נכון? בהדמיות רואים את זה. אנחנו נשים שם 3 בניינים, במקור אמורים להיות 4 בניינים, אנחנו צמצמנו את כמות הבניינים כדי לאפשר מרווחים וקצת נוף יותר פתוח לכל אחת ואחת מהדירות. כמובן שאנחנו בונים שם בבנייה ירוקה, שזה משהו שאנחנו עושים אותו בכל הפרויקטים שלנו ברחבי הארץ. יש לנו שם דירות 4, 4.5 ו5 חדרים, עם מרפסות של כ-19 מטר ומעלה, מרפסות מאוד מאוד גדולות. דירות פנטהאוז מדהימות, שדרך אגב נחטפו בימים הראשונים לשיווק של הפרויקט. לגבי את אוכלוסיית תושבי החוץ, בגלל הקרבה לנתניה, שנתניה הוא יישוב שמושך אליו תושבי חוץ, גם במזרח העיר אני קוראת לזה, קריית השרון, שזה בעצם מהווה אלטרנטיבה. השכונה החדשה בכפר יונה מהווה אלטרנטיבה לאוכלוסייה הזאת. זה אמור להוות מוקד משיכה לכאלה שידם לא משגת לקנות בנתניה בשכונות הקרובות לים. גם בהייטק שעובדים באזורים מסוימים, גם בנתניה וגם באזור מתם, מפתיע מאוד, אני מופתעת. בכל המקצועות, אין משהו ספציפי שאפשר להגיד, זה ממש, כמו שהיא אמרה, מגיעים מכל כתבות הארץ, גם התפלגות העשייה שלהם היא רחבה מאוד. אני יכולה להגיד לך ש50% מאלה שרכשו אצלנו, בזמן ממש קצר, אנחנו כולנו בתחילת השיווק בשכונה, באו מנתניה, מקריית השרון, משדרגים שחיפשו לקנות במחירים, כאילו להרחיב לדירות של 5 או פנטהאוז עם עוד דירות גן, אז הם מצאו אצלנו את האלטרנטיבה סבירה במחיר והאיכותית, כי הם ראו מה הולך להיות בכל השכונה. Israel Real Estate, your homepage for buying property in Israel. Visit now our website, www.israelreals.com.